באתי ללמד באוניברסיטת בן-גוריון בשנת 86, כאשר היו כאן בערך שלושה בניינים, ביניהם חולות ובורות וערימות השפעה וחומרי בניין. באתי ישר מהקיבוץ ומצאתי פה אווירה של קיבוץ. האווירה ששררה בין המרצים לסטודנטים, בין הסטודנטים לסטודנטים, בין המרצים למרצים, הייתה אווירה מאוד מאוד פתוחה ולא פורמלית וחמימה. אף על פי שהאוניברסיטה גדלה מאוד והתרחבה, ויש לה כעת קמפוס גדול ועולה על גדותיו, עדיין ישנה הרגשה האינטימית הזאת של מקום חם, לבבי, שבו אנשים מכירים זה את זה, קשורים זה לזה, מדברים זה לזה, זה עם זה, לא רק על ענייני עבודה, אלא גם על ענייני החיים. מקום שבו המרחק בין המרצה לסטודנטים הוא קטן ולא פורמלי. ואלה הדברים שבגללם אני אוהב מאוד את אוניברסיטת בן-גוריון. אני יכולה להגיד שכל האוניברסיטה קיבלה אותו נפלא. מהתחלה הוא לא היה לו אפילו רגע אחד של איסוס או שהוא הצטער שזאת הייתה הדרך שלו, אפילו לא רגע אחד. מהתחלה הוא הרגיש שם נפלא, גם מבחינת הסטודנטים וגם המורים וגם ההנהלה. הדבר הראשון שאני זוכר בהקשר לאמוס עוז, זה הרבה לפני שהכרתי אותו אישית, זה שסיפרו עליו שהוא היה מספר בקיבוץ לילדים סיפורים בגן מדי פעם, והם היו יושבים מחושפים. ונזכרתי בחוויה הזאת, או בזיכרון הזה, שראיתי את הסטודנטים בשיעורים שלו. הסטודנטים של אמוס עוז מכורים אליו. הם באים אליו כמו שג'אנקיז באים לקבל סם בתחנת סמים. זה מעורר קנאה, בתור מורה אני אומר, זה מעורר קנאה, אבל אנחנו מאוד מאוד גאים בזה, שיש לנו מורה שהוא אבן שואבת, שהוא מגנט. תמיד עובד, והוא מכין, והוא מכין רקע, והוא נותן להם המון לקרוא, והוא באמת, הוא נראה, התלמידים אומרים שהוא נראה נחמד, אבל קשה אצלו. זאת אומרת, הם מזהירים אחד השני, תשמעו, תיזהרו ממנו, זה מעניין, הוא נחמד, אבל נורא קשה אצלו, הוא נותן המון לקרוא, והוא נותן להשוות, והוא נותן... והאמת שאני הכרתי אותו 48, זאת אומרת, אנחנו נשואים 48 שנים, ואנחנו מכירים קודם, מגיל 14, אז ככה שאני זוכרת אותו גם כשהוא היה מורה צעיר והוא מתחיל, זה היה אותו דבר. הוא היה עובד מאוד מאוד קשה להוראה, וגם היום הוא עובד מאוד מאוד קשה להוראה, וזה אכפת לו מאוד. אבא חש בנוח בבית באוניברסיטת בן-גוריון, פחות או יותר מן הרגע הראשון שבו היא העניקה לו בית, ובעיקר בשנים הראשונות לאחר הפרידה מקיבוץ חולדה. הוא סיפר לי במיוחד ורבות על הסטודנטים, וזה מפעים אותו, אוכלוסיית הסטודנטים המגוונת כל כך, הרב-קולית כל כך, של אוניברסיטת בן-גוריון. העובדה שמגיעים סטודנטים, סטודנטיות, מן הקהילות הבדואיות שבנגב, שמגיעים סטודנטים ממצרים, מארצות אחרות, וכל אלה כדי ללמוד ספרות עברית אצלו, אצל אפלפלד. זה מרגש אותו באופן עמוק. זה ניצחון יפה של הספרות העברית. המקום הרחוק, המדברי, קץ העולמי הזה של קמפוס אוניברסיטת בן גוריון. טוב לו שם. אני חושב שלאמוס עוז מאוד חשוב להיות חלק מהאוניברסיטה הזאת, משום שזה גם אוניברסיטה שהיא בנגב, ובגלל שהיא בנגב, אז הוא מרגיש במסגרת חזון בן-גוריון שהוא תורם לציונות במובן החדש. חוץ מזה, יש באוניברסיטה הזאת, ואני יודע שאמוס עוז חושב ככה, משהו הרבה יותר רענן, הרבה יותר חדשני, הרבה יותר פתוח מה שבאוניברסיטאות אחרות. הקשר שלו באמצעות ההרצאות והדיבור עם הצוות, יש לו קשר עם העולם, והוא לא רק ספון בחדר וכותב רומנים, ואני חושב שיש פה משהו הדדי שמפרה אחד את השני, ואנחנו מאוד שמחים על ההדדיות הזאת. אני מניחה שאמוס נתן הרבה לאוניברסיטת בן גוריון, אבל אני מרגישה שאוניברסיטת בן גוריון נתנה הרבה לאמוס. הרגשת הבית הזאת זה לא סתם. מבחינתו, הוא לא רק סופר שיושב בבית וכותב ספרים, יש לו מקום עבודה. הוא הולך למקום העבודה שלו, הוא פרופסור באוניברסיטה,
גם במקומות אחרים, כשהוא נוסע לארצות אחרות, מציגים אותו גם כפרופסור באוניברסיטת בן-גוריון, וזה נותן, זה נותן הרגשה טובה, זה נותן הרגשה של מסגרת ושל מקום, שאתה שייך למקום הזה, ואתה שם מלמד, וזה המקום שלך. ואני יודעת שכשעמוס נפגש עם קהל, הוא אומר לי, אני מסתכל על אנשים, אני לא אומר שהוא נפגש עם קהל של סטודנטים באוניברסיטה, אני מסתכל על אנשים, ותוך כדי שאני נמצא איתם, אני בעצם צריך להזהיר אותם, כי אני ממציא סיפור על כל אדם שנפגש איתו. אז אני צריך להזהיר אותם, תיזהרו, אני אפילו מסתכל על הנעליים שלכם, וזה אומר לי משהו. ואז הוא אומר, כולם מסתכלים על הנעליים של עצמם, לראות איך זה נראה, אם הם ייכנסו לסיפור. עמוס עוז, איש חזון הספרות העברית, שהשכיל לראות איך אנחנו הופכים את אוניברסיטת בן-גוריון בנגב למרכז הספרות העברית ובירתה בארץ ובעולם. בעצם בזכות הארכיון שאת הבסיס לו היוו 600 הספרים של עמוס עוז, עד עתה, מהווים תשתית מדעית יוצאת דופן, גם לסטודנטים, גם לאנשי מדע ומחקר בתחומים שונים מהארץ ומהעולם. אנחנו מאוד מאוד גאים על הארכיונים האלו שהם חלק ממרכז הקשרים, ואנחנו מודים לעמוס עוז בכך על התרומה לאוניברסיטה, לא רק במחקר, לא רק בהוראה, אבל באמת גם בחזון ובראייה הרחבה של אוניברסיטת בן גוריון בנגב, כאבן שואבת, כמרכז לחקר הספרות והתרבות העברית. Ladies and gentlemen, Ben-Gurion University has been my home for 22 years, my home and my family. I come here every week, I teach classes, I sit in meetings. I have seen this university evolve and grow from a bunch of buildings in the middle of the wilderness to what it is now. I am very humbled by the decision of Ben-Gurion University to decorate me with an honorary doctorate. I almost think this is an incestuous event. To bestow an honorary doctorate on one of the family. However, of the various doctorates I have received in the past, this one, ladies and gentlemen, is closest to my heart. This is a family recognition. Thank you very much. Thank you, Dr. Oz.